בפתח יום ירושלים. מתי איבדנו את העצמאות על ירושלים? כמעט 2000 שנה. לא הייתה עצמאות יהודית בירושלים. זה התחיל עם החורבן. והמכה בפטיש של החורבן זה כאשר הרומאים דיכאו את מרד בר כוכבא. בעצם מאז מרד בר כוכבא, שבה גירשו את כל היהודים מאזור ירושלים, מכל אזור יהודה, עד ימינו אלו בשנת תשכ"ז, כל התקופה הזאת, כמעט 2000 שנה, לא הייתה שליטה יהודית בירושלים. לכן זה מעורר שאלות רבות לגבי הסידור, הנכונות שמרד בר כוכבא. אז אפשר להגיד, לא, בר כוכבא, היה אחד, קראו לו בר כוכבא, עשה את מה שעשה, עם תבונה, בלי תבונה, יש שיקראו לו בריון, יש שיקראו לו משיחיסט, אבל במקורות שונים בחזה, כפי שכולם יודעים, הוא זכה לתמיכה של רבי עקיבא. לכן השאלה אני שואלת, מה רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא לתמוך באדם הזה, ורבי עקיבא לא ראה שזה יביא חורבן גדול? האם רבי עקיבא נושא באחריות לכל הכישלון הנורא הזה? ומה אפשר ללמוד את זה לימינו אלו? ימים של תקומה, ימים של ניסיון. ברוך השם זכינו לעצמאות, אבל הרחבת העצמאות בכל מרחבי ארץ ישראל. אז רק אני אגיד בתחילה שיש מחלוקת בין היסטוריונים, יש כאלה שאומרים שהמרד היה הכרחי כי היו גזרות דת, יש היסטוריונים שאומרים שבר כוכבא היה אדם הזוי לחלוטין. אנחנו נסתיים עם קורות חז"ל. כתוב בגמרא, אז אבל תחילה, אולי לפני שנתחיל במקורות חז"ל לגבי ביחס לתמיכה בבר כוכבא, נראה שחז"ל ראו בדיכוי של מרד בר כוכבא אסון בקנה מידה נורא ביותר. תסתכלו במשנה בתענית, טור ימני, תענית דף כ"ג, זה משנה ידועה. המשנה מונה שחמישה דברים נראו בשבעה עשר בתמוז, חמישה דברים קרו בתשעה באב. אז מה קרה בתשעה באב? בתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. זה חטא המרגלים. חרב הבית בראשונה. ובשנייה ונלכדה ביתר. נלכדה ביתר זה הדיכוי מרד בר כוכבא. ונחשי. באותה שורה של חטא המרגלים. האסון של חטא המרגלים. באותה שורה של חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, לנחשי העיר, שמים חז"ל את נלכדה ביתר. למד אותנו שנלכדה ביתר, זה אסון לאומי בסדר גודל של חורבן הבית ראשון, חורבן בית שני. זה לא עוד איזה תבוסה קטנה, היה איזה מרד והמרד לא הצליח. חז"ל מבינים שהמרד הזה של בר כוכבא, הוא בין האסונות הגדולים ביותר, ואחר כך נחשי העיר. נחשה עיר ירושלים, ובעצם רק בכ"ח אייר תשכ"ז נפסקה. אנחנו חרשנו אז את העיר, מי שיודע שמיד אחרי ששחררו את ירושלים היו הרבה בתים צמודים לכותל המערבי, תוך כמה ימים חרשו את כל האזור. אשתי מספרת שמיד אחרי כ"ח באייר, בשבועות, אפשרו לכל הירושלמים לעלות לבקר בכותל המערבי, וכל היה מובק, ואבק, אבק, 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 בכל האזור. כי פעם אחת, אחרי 2000 שנה, אנחנו חרשנו את העיר בשביל לפנות וליצור את הרחבה הזאת. הרחבה הזאת לא הייתה קיימת, היו בתים צמודים.
מי שנכנס אצלי בבית, רבים נכנסו, יש בכניסה לבית תמונה צבעונית, שרואים את, את הכותל, יש איזה כותל נמוך, סמוך לכותל המערבי, ובקושי אנשים נדחקו שם. נקרא ביתה, זה אסון בסדר גודל של חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. תגידו, זה אסון לאומי. אבל זה גם היה אסון אנושי. גמרא בגיטין, גדה בכור יאף כל קרן ישראל. אמר רבי זרע, אמר רבי אבא, אמר רבי חנן. אלו 80,000 קרני מלחמה שנכנסו לקרב ביתר בשעה של אחדות. והרגו בה אנשים ונשים וטף. עד שהלך דמם ונפל הים הגדול. שמה תאמר, קרובה הייתה? רחוקה הייתה מיל. תני, רב אליעזר הגדול אומר, שני נחלים יש בבקעת ידיים. אחד מושך אילך ואחד מושך אילך. ושארו חכמים שני חלקים מים ואחד דם. ומתנית התנא, 7 שנים בצרו עובדי קורבים את קרמיהם מדמם של ישראל ולא זה. זה ביתר, חורבן ביתר. אבל לא רק אסון לאומי, שבאמת נמשך כמעט 2,000 שנה, אלא גם אסון אנושי, טבחו וטבחו וטבחו, אני לא יודע, חשוב מפה בזה דף, אולי אני אמצא אותו כאן, שהיסטוריונים, כן, שבמהלך מרד בר כוכבא, נהרגו קרוב למיליון וחצי יהודים. מיליון וחצי. העם היהודי לא היה כל כך גדול. מיליון וחצי, אני לא יודע בדיוק כמה זה באחוזים, אבל זה אחוז, לא יודע אם זה חצי, לא יודע אם זה 3/4, לא יודע אם, לא יודע. בכל אופן, מדובר בסדר גודל נור. אז בעצם מה שהצבתי פה בפנינו זה שאלה. זה שאלה. מה צריך להיות היחס לכל המרד הזה? טוב, גמרא ירושלמי. מתחילים את העניין. לא להיבהל, לא נעבור על כל הדף. אין מספיק זמן לעבור על כל הדף, כך שאין פה, אין צורך להיבהל. ירושלמי. תניא, רבי שמעון בן יוחאי. עקיבא, רבי. תפכו את הסדר, רבי עקיבא. היה דורש, דרך כוכב מיעקב, דרך כוזבא מיעקב. במגילות מדבר יהודה מצאו מכתבים של בר כוכבא, וחותם שם שמעון בן כוסיבא. לא קראו לו בר כוכבא. קראו לו שמעון בן כוסיבא, שמעון כוסיבא. זה כוסבא, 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 כוסבא. זין, סמר, זה אותו דבר. זה. דרך כוסבא מיעקב, כוסבא זה השם שלו, שמעון כוסיבא, שמעון כוסיבא. השימוש שחז"ל משתמשים בפסוק הזה, דרך כוכב מיעקב, כמובן, כוכב, כוסבא, זה שם אותו דבר. זה דבר בעל משמעות אדירה. רמב"ם מהלכות מלכים, שעוסק בפרקים האחרונים של הלכות מלכים בסוגיית המשיח. אז הרמב"ם כותב שמי שלא מאמין במשיח, לא רק שהוא לא מאמין בדברי הנביאים, אלא גם לא מאמין בתורה. טוב, איפה זה כתוב בתורה? משיח. הרמב"ם מביא פסוקים בסוף ספר דברים, הכר שהיא קיבוץ גלויות. טוב, אבל קיבוץ גלויות זה תהליך של שיבת ציון, של גאולה. איפה כתוב בתורה שתהיה דמות מסוימת, שתהיה משיח? אומר הרמב"ם, כי כתוב דרך כוכב מיעקב. זה המקור למשיח כדמות בתורה. ואת הפסוק הזה בא רבי עקיבא ומדביק לשמעון כוסיבא. דרך כוסבא מיעקב. זה לא רק בגלל מילים דומות, דרך כוכב, כוסבא, כוסבא, כוכב. לא, כי הפסוק הזה, דרך כוכב מיעקב, זה הפסוק בתורה שמדבר על המשיח. רבי עקיבא כדבי חמי בר כוסבא, ואמר, דן הוא מלך המשיחה, זה מלך המשיחה. אמר לו רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא, יעלו עשבים בלכך, עדיין בן דוד לא בא, מה יספיקו לקבור אותך? ולקבר שלך יעלו עשבים, ועדיין לא יבוא משיח.
זה לא נכון. בר כוכבא הוא לא משה. מחלוקת בין רבי יוחנן בן תורתא לבין רבי עקיבא. בבבלי, הדברים מסוגננים בסגנון שונה לגמרי. בר כוזיבא, מלאך תרתי משנין ופלגה. זו התקופה שהייתה עצמאות ישראל, במרד בר כוכבא, שהטביעו מטבעות שנתיים וחצי. הגמרא כותב את זה כמה פעמים. גם בגמרא בסנהדרין ועוד סוגיה. אמר לה לרבנן, אותו בר כוזיבא, אני המשיח. אמרו לה, במשיח כתיב, במורח ודאין. כתוב במשיח, ועריכו ביראת השם. כתוב במשיח שהוא ישפוט. נר זה ענן, עם מורח ודאין. נעשה לו בדיקה, האם הוא משיח או לא. נבדוק, האם הוא מורח, ועריכו ביראת השם, ודאין, ושופט, על פי התורה. כיוון לחזיו, זה לא מורח ודאין, כתוב. אז כמה דברים יש בגמרא? דבר ראשון, אין רבי עקיבא. אין חכמי ישראל שאומרים עליו שהוא המשיח. הוא בא ואומר על עצמו, אני המשיח. אני המשיח. ואז מתחילים לבדוק, האם הוא המשיח או לא המשיח. ובסוף בודקים, ומחליטים שהוא לא המשיח. וקטלו. עולם שלום זה קטלו. מה, יש איסור דורייתא לומר שאני משיח. אני מחר בבוקר אגיד שאני משיח. בוטי. משיח שקר, סליחה, נביא שקר, נביא בשם השם, אחד אמר משיח. יש בירושלים הרבה אנשים שמסתובבים, אומרים הם משיחים, אז מה, חייבים איתה? לא. אכן יש רדב"ז שאומר שלא שרגו, החכמים משרו ידם ממנו, וממילא הוא נער. אז זה ברור שבבבלי רוח אחרת נושבת מהירושלים. אומרים שזה באמת מחלוק ידם בבבלי לירושלים. הבבלי, הירושלמי, הרבה יותר אוהד את בר כוכבא. רבי עקיבא אומר עליו שהוא משיח. רבי יוחנן תורתא חולק עליו. הבבלי, בכלל, הוא מציע את עצמו כמשיח, ודוחים את זה על הסף. מחלוקת. טוב. עכשיו נשאלת השאלה. רבי עקיבא. הוא לא ראה שהוא לא מוכח ודאים, לפי הירושלמי. זה לא עניין אותו, זה לא היה משמעותי בשבילו. ובעיקר, שאלה של מבחן התוצאה. אז תראו מה שכותב הרש"ר הירש. זה ממש מסמך בעל משמעות גדולה. הרש"ר הירש דן בספר דברים, ברכת המזון. יודעים? ברכת המזון. ברכת הברכה הראשונה נתקנה על ידי משה רבינו, השנייה על הארץ על ידי יהושע, בוני ירושלים דוד ושלמה, הברכה הרביעית נתקנה על ידי חכמי ישראל, כאשר ארוכי ביתר לא סרחו וניתנו לקבור. אומר הרש"ש, עניין נוסף נכלל בה מדרבנן, בברכת המזון. בתקופה מאוחרת יותר. היה זה בתקופת אדריאנוס קיסר, בסיום מרד בר כוכבא. אותו מרד נתגלה כטעות רבת פורענות. הרש"ר הירש חושב שהייתה פה טעות. רבת פורענות, הכוונה, טעות קטסטרופלית. והיה צורך להזהיר את ישראל בכל הדורות שלא יחזרו על הניסיון הזה. כלומר, לא רק שהייתה טעות. טעות טעות באומדן מציאותי, הייתה טעות אידיאולוגית, מהותית, טעות בתפיסת עולם, טעות במחשבה, והיו צריכים להזהיר את כלל ישראל לדורות. מה הייתה הטעות? כי לא בכוחם, ובעוצם ידם, יחזירו את עטרת ישראל יושב. בר כוכבא חשב שיביא גאולה לעם ישראל, טעות. גאולת ישראל לא תבוא על ידי זה שאדם יקום ויגאל את עם ישראל, אלא חובה להם למסור את עתידם הלאומי להנהגת השם לבדו. זה בעצם תפיסה, סוג של תפיסה שסתמה. הקדוש ברוך הוא יגאל, אתה מחכה בשוויון נפש, מתפלל, לא בשוויון יפש, מתפלל, כמה, אם יתממה, חכה לו בכל יום שיבוא, אבל
זה הקדוש ברוך הוא. זה לא אנחנו. הוא מוצא לזה רמז גדול. אבל איך זה רמוז? הוא אומר, בגלל זה תקנו את הברכה הזאת. את הברכה הזאת, הטוב המיטיב, שתקנו בגלל שלא נסריחו הרוגי בתאר, ובגלל שניתנו לקבורה, זה תוקן בברכת המזון כדי להזיר את עם ישראל לדורות, שלא ירימו את נס המרד. איפה מוזל הרמז? כתוב בשורות האחרונות. וכך נלמד לקח לדורות, עולם של ארבע שורות, שלוש שורות לעשות, שנסיר את דעתנו מעזרת בשר ודם, ונשליך את יהבנו על השם לבדו, הוא היטיב, הוא ייטיב, הוא יגמלנו, הוא ימלוך, הוא ישבור. לא זה, הוא ריבונו של עולם, זה הרמז. הוא ייטיב, הוא ימלוך, הוא ישבור, רק הקדוש ברוך. לפי הרשרית, זה, רבי עקיבא, רבי עקיבא שגע, ומזהירים לדורי דורות לא ללכת בדרך הזאת של רבי עקיבא. יש כאלה שאומרים שלא ידעו את מה שאנחנו יודעים היום מבחינה היסטורית, אומרים ששמו זה היה בר כוכבא, אחרי שהוא נכשל התחילו לקרוא לו כוזבא, מלשון אכזבה, נכזיב. לא ידעו ששמו זה כוזבא, וכוזבא זה כוזבא, וכוזבא כוזבא זה אותו דבר. אברבנאל, עברתי לתור הימני השמאלי, באמצע התור השמאלי, בא להסביר מה קרה, מה קרה. אומר, כמו שיקרה פעמים רבות, זה בתוך ספר ישועות משיחיות, ספר שלם שכתב אברבנאל בסוגיות משיחיות. זאת אומרת, כמו שיקרה פעמים רבות מכל חכם לב, שיחשוב וימין מה שהיא נחשפה וקלטה נפשו להיות. וכן רבי עקיבא בכוספו לתשועת השם, שגרה ראה גבורת בן כוזיבה, והצלחותיו במלחמות שלו כמנהג הטבעי, על עבדתו שמת השם הייתה זאת, ושחזר הקדוש ברוך הוא מגזירתו ולחמול על המשרה. רבי עקיבא כל כך קריה קמה לגאולה, וכל כך ציפה לגאולה, והייתי הוא כל כך תשוקה לגאולה, שהוא לא ראה, הוא לא ראה את המציאות. הוא לא ראה את המציאות. כמו שקורה לפעמים, כמו אומר אברבנאל, שעדיין יש לו כשמיעה כל כך גדולה לדבר מה, שהוא רואה אותו, למרות שזה הוא לא קיים. אדם הולך במדבר ואין מים, הוא רואה בכל מקום מים. רבי עקיבא, שכל כך רצה את גאולת ישראל, אז זה מה שהייתה אותו. לפי אברבנאל, רבי עקיבא טעה, רבי עקיבא פעל לא נכון, אבל הוא מנסה ללמד עליו זכות, כמיהה גדולה לגאולה, כמיהה גדולה לתשועת ישראל, ולכן הוא טעה באיש, טעה באיש. דילגתי פה על הרבה מקומות, אבל נדמה שזו איננה דעתו של הרב. הרב מלכות מלאכים מנסה לתאר מודל של משיח, אז המודל של המשיח שהרמב"ם מתאר זה בר כוכבא. זה המודל. אתה רוצה לדעת מה זה משיח, איך יראה משיח? הוא לוקח את המודל של בר כוכבא ואומר, זה המודל של המשיח. הנה. ועלה לדעתך של מלך המשיר צריך לעשות אותו מופתים, הוא מחדש דברים בעולם, הוא מחיה מתים וכיוצא בדברים אלו. אין הדבר כך, שרי רבי עקיבא חכם גדול מחכמי משנה היה, והיה נושא כליו של בן כוזיבא המלך, והוא היה אומר עליו שהוא מלך המשיח, ודימה הוא וכל חכמי דורו שהוא מלך המשיח, עד שנהרג בהבנות, כיוון שנודע להם שאינו, ולא שאלו, וכיוון שנהרג נודע להם שאינו, ולא שאלו ממנו חכמים לאות ולא מוכרים. אם באמת רבי עקיבא טעה לחלוטין, וזה היה פיסוס וטעות קטסטרופלית, אתה לא יכול להביא מטעות קטסטרופלית הוכחה איך מהי דמותו של המשיח. עצם העובדה שהרמב״ם אומר, לומד מבר כוכבא מהי דמותו של המשיח, סימן
שבאמת, רבי עקיבא פעל בצורה נכונה. ומיד נראה שבאמת, מזה הרמב״ם למד יסוד ועקרונות בתפיסה המשיחית שלנו, וביכולת שלנו לזהות מזה המשיח. הוא למד את כל זה מבר כוכבא. רב צידה תמיד היה אומר, מה זה רבי עקיבא היה נושא כליו של בר כוכבא, סוחב לו את התיק, עוזר אישי, ראש הלשכה, לא יעלה על הדעת. אז הוא היה אומר שרבי עקיבא היה הרב צער, היה הרב הצבאי הראשי בצבעו של בר כוכבא. הרייבד, גם פה הוא צריך לחלוק. אמר אברהם, ולא בן כוזי, והיה אומר, אנא ומלכה משיחה, ושלחו חרמים בבודקו, עם עורר ודאים, אילו, וכיוונדו להביד, אחי קטלו. אז מה אתה, מה אתה לומד מפה? איזה טעות גמורה. הוא לא, זה לא הוא. אז איך אתה יכול ללמוד ממנו? תשובה, הרמב״ם הולך לפי ירושלמי, הרבד הולך לפי הבא. זה התשובה. הרמב״ם למד את זה מהירושלמי. היה רבי עקיבא, חכם גדול וחכמי, זה ירושלמי. והרייבד שחולק עליו, זה הבבלי. וזה המחלוק. קטע הבא, זה קטע נפלא, שכתב על צביר שקלי שם. ליהודי מכובד בדורו, שהוא מבקש לשכנע אותו לתמוך בחידוש בבניין הארץ. יהודי עמיד, בעל אמצעים רבים, אבל כנראה תמיד חוכם, ולכן הוא כותב לו מכתב ארוך ארוך ארוך, שבו הוא מסביר לו מה יהיה תהליך הגאולה. וכמובן, לבנות בתים זה לא גאולה ניסית, כמו שכולם חשבו שתהיה. אז הוא מנסה להוכיח שגאולה לא תהיה ניסית. טוב, אבל הניסיון של גאולה לא ניסית זה היה בר כוכבא, וזה נכשל. היהודי שהצביר קלישר שולח לו את המכתב, קוראים לו ואשר אנשלד, רוטשילד. הרוטשילדים הראשונים היו תלמידי חכמים. יש בכלל סיפורים שהראשון שבהם היה שמה של רבי עקיבא איגר, ופעם אחת גנבו, והוא לקח את, והשימו אותו, והוא לקח את זה על עצמו, ואז אחר כך גילו את הגנב. רבי עקיבא איגר בירך אותו שהוא יגביר, לא יודע, בכל אופן יש איזה, אולי אני טועה בשמות, אבל בסופו של דבר רוטשילד היה גביר, זה ברור, זה הוכח היסטורי. ושלח לו מכתב, צריך להסביר לו, באים רבי עקיבא, מה הסיפור של בר כוכבא? זה לא היה בדרך ניסית, וזה נכשל. הנה, תראו, ספרו דרישת ציון, זה הספר החשוב, זה יסוד הציונות, זה ספר דרישת ציון. ובתלמוד רצינו בסנהדרין, שיתא רבי עקיבא בבן כוזיבא, שמלך בביתר, כאשר סבר שמלך המשיח, היה דורש וכולי, שוח וחלילה, אני מדלה, וחלילה לומר, שתנא אלוקי כרבי עקיבא, טעה באמיתות עניין הפסוק. אלא ברור שבאמת כן יאמר הפסוק, שבראשית הגולה יהיה מלכות מעט, שיקבץ רבים מן הגולה, ויעלה רוח ניחוח ונרצה להם, ואז אני מרעיש את השמיים ואת הארץ. רק שבזה את הרבי עקיבא, שסבור היה כי בן כוזיבא יזה מלכות מעט, ולא היה ככה, כי עוד חזון המועד. אבל בעיקר הכתוב, לא תא רבי עקיבא, שבאמת יקן את קץ, בטרם יבוא המשיח הנצרי, מי ייתן ויקן בדורנו, זה אמן כי ירצה. זה אנטיתזה לדברים של רשע. רבי עקיבא לא טעה בתפיסה, בקונספציה. רבי עקיבא לא טעה מבחינה אידיאולוגית. הוא לא טעה בתפיסה, לא טעה בהשקפה. טעה בזיהוי. מה זה בזיהוי? טעה בזיהוי. האם רבי עקיבא טעה? לא, רבי עקיבא לא טעה. כשהופיע בר כוכבא, לפי הרמב״ם, רבי עקיבא יצא לומר, זה מלך המשיח. אומר הרמב״ם, אחרי שהוא נהרג, נהרג. אז אפשר לטעות במשיח? תשובה כן. ולכן הרמב״ם המציא מושג חדש. זה מושג הלכתי. יקרא שמו בישראל, חזקת משיח. יש חזקת משיח. יש משיח ויש חזקת משיח.
מה זה חזקת משיח? חזקת משיח זה אחד שמתחיל לעשות, לקדם פעולות משיחיות. מתי נדע שהוא משיח? הוא יצליח. אבל אם אתה תתנה את התמיך, תתנה ותאמר שיש רק כאשר המשיח הוא מצליח, רק אז הוא משיח, אז לעולם לא יהיה משיח. למה? והמשיח, אחד הדברים שהמשיח צריך לעשות זה קיבוץ גלויות. צריך לבנות את המקדש. וצריך להילחם את מלחמות ישראל. והמשיח אומר, קורא ליהודים אל הגולה, תתקבצו לארץ ישראל. יגידו לו, לא. אנחנו לא יודעים אם אתה משיח. ששאלו אותו, מתי נדע? מתי? היא שאלה, המשיח שאל אותה, מתי תדעו שאני המשיח? אם תצטרך לקבץ אותנו, ועד שלא תקבץ אותנו, אנחנו לא מתקבצים. לא, זה מעגל קסמים. אז הוא אף פעם לא יצליח. ירצה להילחם מלחמות השם. יגידו לו, רק שתנצח נצטרף אליך. אז מה, הוא ירוץ לבד על סוס לבן? אין שום סיכון. לכן יש מושג של חזקת משיח, שבשלב ראשון כשהוא בא ומופיע, מתחילו לתמוך בו. למרות שלא בטוחים. יכול לשחק, העסק היא קשה. אז אם היו שואלים את רבי עקיבא, טעית? לא טעית. פעלת נכון? פעלתי נכון. ראיתי אותו מקדם את התהליכים, תמכתי בו. רק הדברה שהעסק נכשל. למה העסק נכשל? בעוונות. עוד נראה מה זה בעוונות. אז תראו, זה כל התפיסה הזאת של הרמב״ם. על חזקת משיח ומשיח בוודאי, כל זה נגזר מדמות של בר כוכבא. זאת אומרת, כל התפיסה המשיחית של הרמב״ם, זה מבר כוכבא. הנה, ואם יעמוד מלך, תסתכלו בפרק י' א', הלכה ד'. ואם יעמוד מלך, מבית דוד. הוגה בתורה ועוסק במצווה כדוד דוד. כפי תורה שבכתב, תורה שבעל פה. יעקב, כל ישראל אלך בה, ולחזק בתקה, וילחם מלחמות השם. יש כאלה שלמרו, שפרשו ילחם מלחמות השם, הכוונה שידמות ספר מלחמות השם. זה לא מדויק, ילחם מלחמות השם, כי פשוט. והרי זה בחזקת שהוא משיח. הרי זה בחזקת שהוא משיח. ומה עשה והצליח? מה זה הצליח? ניצח כל אומות שמסביבם. בנה המקדש במקומו. וקיבץ נתחי ישראל. הרי זה משיח ודאי. בסדר. אבל הוא לא יכול להתחיל לתפקד בתור משיח, אלא אם כן נתמוך בו. אז יש חזקת משיח. יש חזקת. אז בר כוכבא היה בחזקת משיח. לכן רבי עקיבא תמך בו. אחר כך זה נכשל. ואם לא הצליח עד כה, הוא נהרג, וידוע שנו זה שהבטיחה עליו תורה. וראו ככל מלכי בית דוד, השלימים, הקשירים שמתו, אולי הם ידוע כדי שבורכו אלא לנסות בו רבים. מה זה לנסות בו רבים? לא נעסוק בזה עכשיו. שנאמר מן המשכילים יכשלו לשרוף בהם ורר לבן עד את קץ, כי עוד למות. כל מה שלמדנו עד עכשיו, דברים בסיסיים, דברים פשוטים, דברים ברורים. אבל יש עוד מקור חזלי מפורסם וידוע בירושלמי. המקור הזה הוא לכאורה טורף את כל הקלפים, וזה הסיפור של בר כוכבא, הוא בן כוזיבא בביתה. הנה, מופיע בדף שבפני. וכד דאבי נפק לקרבה. בר כוכבא היה יוצא לקרב, אבי אמר, ריבון דאלמא, ריבון עולמי, לא תיסוד ולא תיסוד. לא תיסוד, אל תעזור. ולא תחסוף, אל תבייש. הלא אתה אלוקים, זה נחתנו ולא תצא בצדנו. אבל לפני שזה הקרב, היה פונה לקדוש ברוך הוא, אמר לו, תשמע, אל תעזור ואל תפליט. נסתדר בלעדיך. הלו אלוקים, זה נחתנו, ולא תצא מצוותינו. לא צריכים את העזרה שלך, שתסתדר לבד. לא מבקשים ממך, בעברית מודרנית, כלומר חזלית, לא מאוקסר ולא מדוצ'ר. לא מדוצ'ר, אל תעזור, ולא מאוקסר, ואל תפריע. זה בר כוכבא.
זה בר כוכבא. אז יש באמת כאלה שאמרו, זה הדמות? זה אדם שיכול להיות משיח? זה אדם שרבי עקיבא תמך בו? שאומר לריבונו שלו, אל תפריע ואל תעזור? לא חילקתי לכם דף. יש בידי דף ציטטה. אומר, נאמר על רבי עקיבא, אומר, צריך להודות סביב הציטטה הזאת, שרב בשקר תורתו, מי שמוציא את הקדוש ברוך הוא מהמגרש, ואומר בלבבו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וכו'. הוא לא, זה לא יכול להיות שהוא עדות. טוב. אז אמר רבי עקיבא, לא שמע, הוא לא ראה, הוא לא ידע. אולי? אז לא היה אינטרנט, ולא היה תקשורת אלקטרונית, ולא היה עיתונאים, אז זה יכול להיות שרבי עקיבא לא שמע את זה. רק חז"ל שמעו, רבי עקיבא לא שמע. ואז חז"ל הירושלמי ממשיך. 3.5 שנים עשה אדריאנוס מקיף על ביתר. כלומר הוא עשה מצור על ביתר 3.5 שנים. רבי אלעזר המודעי יושב על השק. רבי אלעזר המודעי נמצא גם כן בביתר. רבי אלעזר המודעי זה במקרה דודו של בר כוכבא. הוא יושב על השק ועל האפר, הוא מתפלל בכל יום ואומר, ריבון העולמים, אל תשב בדין היום, אל תשב בדין היום. וביתר מחזיקה מעמד. ואז חז"ל אומרים, אני לא אקריא את כל זה מפאת קוצר הזמן, שאדריאנוס באיזשהו שלב התייאש, הוא רצה לעזור, כך אומרים חז"ל. רצה לעזור, פעם שלא מצליח לכבוש את ביתר, 3.5 שנים הוא עושה מצור, לא מצליח, רצה לעזור. אז בא איזה קוטי ואמר לו, אל תלך, אני אדאוג לכך שתוכל להכניע את ביתה. מה הוא עשה? הוא הזדחל בפנים, ניגש לרבי אלעזר המודעי, התקרב לאוזן שלו ועשה כאילו הוא לוחש לו משהו באוזן, ואז תפסו אותו ברגל ושאלו אותו, מה דיברת עם רבי אלעזר המודעי? אז אמר, דיברתי איתו איך למסור את האי. ואז בא בר כוכבא אל רבי אלעזר המודעי ואמר לו, מה דיבר איתך אותו קוטי? כלום. כי באמת הוא לא דיבר איתו כלום. הוא רק עשה את עצמו כאילו לוחש לאוזן שלו. ואז כתוב, תראו בשלוש שורות האחרונות, אמר, אצלי זה בשלוש שורות האחרונות, מה אמרת לי? אמר לו, לא כלום. יאהב לאחד בעות וקטלו. בר כוכבא נתן בעיטה אחת רבי אלעזר המודעי והרגו. מיד יצא בת קול ואמרה, אוי אוי לי, עוזבי הצום, חרב על זרוע ולעין ימינו, זרוע יבוש תיבש, ועין ימינו כאותיכה, הרגת את רבי אלעזר המודעי, זרוע של כל ישראל, בין ימינם, לפיכר זרוע של אותו האיש יבוא שתיבש ואין ימינו תראו תיכה ומיד נלכדה ביתר. אז נחזור לדברים האלה. מה זה לא תסעוד ולא תסעוד? מה הפירוש הזה? איך בן אדם יכול להגיד דברים כאילו ולהיות משיח? אז יש באחד המקבצים של הרב קוק קובץ מבויסק, קובץ מאוד מאוד תקופה קדומה. כותב הרב קוק, יש סיפור דומה שמופיע במסורת גיטין על אחד בשם בר דרום, שהיה זורק בליסטראות ורוג בו את הרומאים, וגם כן היה אומר אותו דבר, לא תחשוף ולא תסוד ולא תחשוף, והיה אומר אלוקים, הלא אלוקים אתה זנחתנו ולא תצא בציבותינו, ושואלים לך, מה זה נקרא? מה הבעיה שאומר את זה? דוד המלך אמר את זה. לא, דוד המלך, הוא אומר זה בלשון שאלה, הלא אלוקים אתה זנחתנו ולא תצא מציבותינו. והוא אומר את זה בלשון שאלה, לך אלוקים אתה זנחתנו ולא תצא מציבותינו. וגם כן שם דובר שהקישו אותו, באמת בדיוק אותו סיפור כמו בירושלמי. כל ההבדל, בירושלמי זה בר כוזיבא, ובבבלי זה בר דרום.
שמה בדרומה ובחור. הרב קוק מתייחס על הסיפור הזה במסורת. הקטע הזה הוא כתוב בעברית קצת משובשת, זה לא העברית המופלאה הספרותית של הרב קוק, משפטים לא, לא, לא תמיד קריאים, זה מתוך פנקסים. בר כוכבא שאמר לו תיסוד ולא תחסוף, ובניחותא אמר לו את אלוקים זה נחתן. היינו, שיטת הלאומיות, שאומרים, אם אין אני לי, מי לי, ושאין להשתמש בביטחון, לעניין לאומי. מה זה שיטת הלאומיות? שואל אתכם, מה? לאומיות החילונית. תיקרא שמה בישראל? מה? הציונות. זה הציונות. זה הציונות. אם אין אני לי, מי לי. אנטיתזה הציונות. זה אנטיתזה למה שכתב הרש"ר הירש. לא מחכים לריבונו של עולם. אומרים, מי לי, מי לי. אם לא ניגל את עצמנו. הציונות המדינית, הציונות ההתיישבותית, כל השיטות השונות. הרצל ואחרים, כל אחד בשיטה שלו, זה בדיוק זה. הם לא אמרו, אתה קדוש ברוך הוא, אל תעזור ואל תפריע. אבל זה מה שהם עשו בפועל. לא התחשבו בקדוש ברוך הוא, ואמרו, אנחנו ניגל את עצמנו, מן אני לי מי לי. ואין להשתמש בביטחון עניין הלאומי. בדרך כלל כן צריך להשתמש בביטחון בעניין הלאומי, אבל איזה ביטחון הוא מתכוון? לכן בקדוש ברוך הוא. הכל תלוי בהשתדלות. לא ישתמש בביטחון בעניינים כלל ישראלים, לא סומכים על הביטחון בקדוש ברוך הוא, אנחנו פועלים כאילו אין הקדוש ברוך הוא. וזה מה שאמר, זה מה שאמר, זה בדיוק מה שאמר בר כוכבא. וכמובן, אבל אם זה גורם נזק, איזה נזק, שוכחים מהקדוש ברוך הוא. וככל שמגדילים את הביטחון, הכל תלוי בקדוש ברוך הוא, וצריכים לסמוך בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יעשה, זה מחזק את האמונה. אז אומר הרב קוק, יש באמת שיקולים לפה ולשם, והרב קוק מסביר מתי השיקול הזה מכריע, מתי השיקול הזה מכריע. זה מה שהוא מסביר בפסקה. מכל מקום. זה את התפיסה של בר כוכבא. זה הציונות. זה הציונות. מבר כוכבא עד הציונות החילונית, לא היה מי שעבר הקדוש ברוך הוא לא תיסוד ולא תחסוף. בר כוכבא אמר את זה, אחר כך הציונות החילונית אמרו את זה, לא תסעוד ולא תחזור, אנחנו פועלים. וזה מה שבגלל זה חלק מגדולי ישראל התקוממו נגד זה, מה זה הדבר הזה? מה זה ציונות חילונית? איפה הקדוש ברוך הוא? בכל התפיסת עולם, בתוך השקפת עולם שלהם. לא נכנס. אז כך מסבירים. אני חושב שזה תמונה אחרת. בביתה פעלו שני כוחות. היה בן קוזיבא, שמעון קוזיבא, שהוא בדגם הציונות החילונית. הוא לא היה חילוני כידוע. מצאו במגילות מדבר יהודה פתקים בחתימת ידו שאומר תשלחו לולב לקבוצה הזאת, וחילק ארבע מינים לחיילים שלו. הוא היה אדם מאמין. אבל בתפיסה הלאומית שלו, הוא לא פעל כמו הרש"ר הירש, לא חיכה, הוא ייטיב, הוא גמל לנו, הוא ישבור. הוא אני מן אני לי מי לי. הקים מרד. אבל בביתר פעל עוד גורם אחד. וזה שמעון עמודי. ליד בר כוכבא שאומר, הקדוש ברוך הוא, סתדר בלעדיך. בעצם זה הייתה המדיניות הצבאית שלו, המדיניות הפוליטית שלו. עמד מצד שני, אבל עזר המודעי, שכל הזמן עומד כל יום, יושב על השק ועל האפר, ומתפלל בכל יום, ואומר, ריבון העולמים, אל תשב בדין היום, אל תשב בדין היום. משמיע את הקול האמוני. אז אחד הוא משמיע את הקול ההשתדלותי, כולו השתדלות. רבי אליעזר המודעי, הקול של הביטחון הגמור בקדוש ברוך הוא.
וכל עוד שבביתה היו שני הקולות האלו, מצד אחד הקול של ההשתדלות, מתוך כביכול אנחנו משתדלים כי הכל תלוי בנו, ולידו, לצידו, דודו הגדול, רבי אליעזר המודעי, שהוא הכל בביטחון בקדוש ברוך הוא, אז העסק הצליח. ואדריאנוס לא צריך לכבוש את ביתה. מתי אדריאנוס כבש את ביתה? כאשר בר כוכבא בעט ברבי אליעזר המודעי ברבי. בעט בו, הכוונה בעט בהשקפת עולם שלו. בעט בתפיסה שלו. בעט בדרך שלו. כאילו, אני לא צריך אותך. אני לא צריך שתשב בדין ותתפלל כל יום. תשב בשק ואפר וכל יום תתפלל לקדוש ברוך הוא. לא תשב בדין. אני יכול לבד. בכוח ההשתדלות. אז כל העסק נפל. זה מה שכתוב בראשון. עד אז, בר כוכבא בצד אחד, אבל עזר המודעי מצד שני, שני הקולות האלו, האם שני הקולות האלה לא יוצרים להתאחד באיש אחד? זה גם עוד האידאל שבאיש אחד, אבל במקומות מסוימים הרב קוק אומר שטוב ששניים. למה? כשזה באיש אחד, כמו שרגילים לומר, זה מתחיל להיות מורכב. השתדלות וביטחון וביטחון והשתדלות, אז לפעמים הביטחון דוחק את ההשתדלות, לפעמים השתדלות דוחק את הביטחון. יש מצד אחד בר כוכבא, כולה השתדלות, יש מצד שני רבי שמעון המודעי, רבי אליעזר המודעי, שכולו ביטחון בקדוש ברוך הוא, שניהם בגדלות, שניהם בשיא, נקרא לזה, בשיא הקיצוניות. יש אחד המקומות גורות, הרב קוק כותב, גם זרע אדם וזרע בהמה, נשמות גדולות נפגשות. אנשים קטנים מתנקרים אחד עם השני. נשמות גדולות. נשמה אדירה של לא תסעוד ולא תחשוף, של עוצמה לאומית. נשמה אדירה של כמיה לקדוש ברוך הוא וביטחון בקדוש ברוך הוא. שני השמות האלה ביחד הם פועלים בגאולת ישראל. כל עוד שבעם ישראל בשנה תאפשין תגין יהיו שני הקולות האלו, אנחנו הולכים בדרך כלל. היינו מעדיפים שכל אנשי הביטחון, ביטחון הלאומי, לא הביטחון בקדוש ברוך הוא, יהיו אנשים מאמינים. זה היה נפלא. אבל כל עוד שבעם ישראל נשמעים שני הקולות האלו, הקול האחד הישתדלס, הקול השני ביטחון בקדוש ברוך הוא, והם יודעים להעריך אחד את השני, לא לזלזל אחד בשני. אחד הבעיות שלנו, שהקול של הביטחון בחוגים מסוימים, הקול בביטחון בקדוש ברוך הוא, מה הצבא זה קודם? זה שום דבר שנייה, צבא. ובצד שני, יש אנשים שפועלים להשתדלות בבניין הארץ, בתחום ההייטק, בתחום הצבא, הטייסים למיניהם, וכל הצד הרוחני בעם ישראל, זה שום דבר. אז מתחיל המשבר, כאשר כל אחד בועט בשני, זה קצת קורה היום. בועטים אחד בשני. בועטים אחד בשני. אתה פועל למען השתדלות מצויה. אתה פועל למען ביטחון בקדוש ברוך הוא, חיזק את הביטחון בקדוש ברוך הוא מצויה. אבל כל אחד צריך להבין שהוא תלוי בשני, הוא זקוק לשני. וכשלא מבינים את זה, ובועטים אחד בשני, זה מסכן. נותרה לי דקה לפי השורש שלי. מאמרי הרב. מופלא. רבי משה צבינר היה מערכת הוועידה הראשונה של בני עקיבא. תלמיד ישיבת מרכז הרב, רבי משה צבינר היה שם אחד מהפעילים המרכזיים. נכנס לרב קוק ואומר לו, אולי הרב יכתוב מכתב ברכה לבני עקיבא לכבוד הוועידה הראשונה. הרב קוק מתיישב בחדר שלו, כותב משהו מופלא, תיאור דמותו של רבי עקיבא. שלושה ממדים בדמותו של רבי עקיבא. אחד הממדים, השלישי, מצוטט. השלישי, הבחינה השלישית בדמותו של רבי עקיבא, היא מידת רבי עקיבא מיוחדה, שהיא מתעוררת עכשיו בזמן צמיחת הישוע. להיות לנו לאור עולם. ומה היא? התלהבות ומסירות לחזק כל חזון של גאולה ותחייה לישראל.
הציונות שמתעוררת, זה הבחינה של רבי עקיבא שתומר בבר כוכבא. זה הבחינה של רבי עקיבא. התעוררות לציון, ניסיון לבנות לציון. באיזה דרכים? בדרכים מעשיות. התלהבות ומסירות לחזק כל חזון של גאולה ותחייה לישראל ארצו. זה נכשל, זה נכשל. מה אתה עושה מזה עניין? ודווקא מפני שהחזון בשעת הוא נכשל. הוא בר כוכבא נפל, ואם הוא נפל ישראל מבחינת חירותו הלאומית, בטוחים אנו, כי תורת אמת, אשר בפי קדוש, תורת אמת שבפיו הקדוש רבי עקיבא, יבוא תור לה, יבוא זמן שזה יתממש, והתור הזה הולך ובא, ולא תקום פעמיים צרה, ולא לחינם לחם ישראל מלחמת קיומו ונצרו, הדור האחרון והדור. הדברים של הרב קוק, מבחינת הפוך הלאה. דווקא מפני שאז זה נכשל, ודווקא מפני שאז זה לא יתממש, ורבי עקיבא הוא תורת אמת, אז זה חייב להתממש בתקופה אחרת. תורת אמת יש בפי רבי עקיבא, התפיסה של רבי עקיבא היא אמיתית, אז זה לא יתממש, אז זה יתממש, ועכשיו זה מתממש. טוב, אולי זה כמו שזה לא יתממש אז, גם זה לא יתממש עכשיו, אלא זה יתממש בעוד מיליארד שנה. אז אומר רב קוק, לא תקום פעמיים צרה. שיטתו של רבי עקיבא לא תיכשל פעמיים. מאיפה הרב קוק ידע את זה? לא יודע. נבואה, רוח הקודש, השערה, אינני יודע. אבל הנקודה המרכזית שהרב קוק אומר, שדווקא בגלל שזה לא הצליח אז, וזה תורת אמת, התפיסה נכונה, הגישה נכונה, אז זה סיכוי. שזה יתממש עכשיו. אם זה היה מתממש אז, טוב, כמו שאומרים, תורתו של רבי עקיבא מוצתה, אבל היא לא מוצתה. זה מה שאומר. אז אנחנו היום בדורו ממשיכים את דרכו של רבי עקיבא, ולא לא, לא לשווא, תנועתנו נקראת תנועת בני עקיבא, תנועת לא בני עקיבא, תנועת רבי עקיבא, בני רבי עקיבא, שאנחנו הולכים בדרך הזו, לא במקרה. כל התפיסת עולם שלנו, זה התפיסה הזאת. זה התפיסה, כמו שרב קוק כותב כאן, התלהבות, מסירות, לחזק כל חזון שגאולה ותחייה לישראל ועמו. אבל כפי שלמדנו, זה תלוי בכך שיפעלו בתוך כלל ישראל שני קולות. הקול האימוני, או לצידו, הקול הביטחוני, בניין הארץ, בכלכלה, בצבא, בביטחון. ושני הקולות האלה יכירו ויעריכו אחד את השני. אז למרות שזה שני קולות שונים ושני בלשונם של הלשון המקולקלת של חלק ממנהיגי מינתנו שני שבטים שונים, אבל זה מתמזג, הקולות מתמזגים ובסך הכל יוצא קול שלם שכולל בתוכו גם את הצד ההשתדלותי וגם את הצד של הביטחון בקדוש ברוך הוא, הכל מתמזג לכל אחד. אבל תנאי שלא יבטאו אחד בשני.